שלום לכל בנות ישראל הצדיקות והחשובות. תדעו לכם צדיקות, התורה מלמדת אותנו כיצד עלינו לראות כל החלטה וכל מעשה שלנו, כן? שבכל החלטה וכל מעשה הוא קובע עולם ומלואו. וכך אמרו חז"ל, חייב אדם לומר בשבילי נברא עולם, כלומר שאין הוא בורא קטן וחסר חשיבות, אלא ציר מרכזי שכל העולם תלוי בו. אם הוא יעשה מצוות ומעשים טובים, אז הוא יוכל להביא גאולה לכל העולם. ואם חס ושלום נסתה מדרך הישר, אנחנו נוכל לגרום נזק וירידה לכל העולם כולו, כי כל העולם כולו נתון ביד הפרט, בידי ובידך אחותי הצדיקה. המסר הזה בעזרת השם הוא בשבילך, אישה יקרה, בת מלך של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, צדיקה וחשובה. תדעי לך אחותי היקרה, בזכות נשים צדקניות ניגלנו ישראל ממצרים ובזכותם עתידים להיגאל. הגמרא במסכת סוטה מעניקה לי ולך מחמאה, מחמאה מאוד גדולה לכל הנשים, שהגאולה של עם ישראל בעבר וכל הגאולה שעתידה לבוא בעזרת השם תלויה בנשים. תדעו לכם בנות צדיקות, הזכות היא גדולה אך החובה גם היא גדולה. זה נחמד להרגיש שבכוחנו לקרב את הגאולה בתור אישה ובת ישראל. אך עליי לדעת שאם חס ושלום אני לא אעשה פעולות שמזרזות את הגאולה, אני בעצם מעכבת אותה. ועיכוב הגאולה פירושו חס ושלום עוד יסורים, עוד קורבנות בתאונות דרכים, עוד בעיות, עוד מחלות, עוד קשיים בשלום בית וכל היוצא בזה. ואם כך, בנות צדיקות, עלינו הנשים מוטלת החובה לשנס מותניים בעזרת השם יתברך ולעשות כמה שיותר מעשים טובים על הצד הטוב ביותר, כי למה? הכל תלוי בנו. מדוע זכינו בכוח הזה לגאול את עם ישראל? מה עשו הנשים במצרים שזכו להבאת הגאולה? מספרים רבותינו זכרונם לברכה שאנשים במצרים היו צנועות, הן היו תחת שיעבוד מצרי קשה ומשפיל, ובמסירות נפש הם שמרו על הצניעות שלהם ועל הקדושה שלהם. מה הם עשו? מה הם עשו כדי שהמצרים המתואבים האלה, כן, לא יחללו את כבודם ולא יחמירו ככה את המצב? הם היו מכערות את עצמם עוד לפני שהיו יוצאות מהבית, ולבעל שלהם בבית היו מקפידות להתקשט לפני בעליהם. ועל זה בנות צדיקות, בנות יקרות, עם ישראל זכה שבזכות נשים צדקניות ניגלנו ובזכותם עתידים להיגאל. עכשיו באחד השיעורים שהיינו, ניגשה אליי בחורה צדיקה, בחורה מתוקה, אומרת לי, שרה הצדיקה, אני מאוד אוהבת לבוא לשיעורים שלך, אני מתחזקת, הכל טוב ויפה, אבל יש לי שאלה אלייך אחת, כן? אני רוצה לדעת, אני, הגוף הזה הוא גוף שלי, האחריות היא אחריות שלי, למה אני צריכה לשמור על הצניעות שלי? למה אני צריכה שיגידו לי מה לעשות עם הגוף שלי? אז אותו בן אדם יהודי שישמור עיניים, אם הוא רוצה, שלא יסתכל, הגוף הזה הוא גוף פרטי שלי, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. אמרתי לצדיקה, בוא, אני רוצה לענות לך תשובה, את אוהבת לבוא לשיעורים, נכון? את אוהבת לשמוע, אבל את רוצה את האמת? אמרה לי כן. אמרתי לה, אוקיי צדיקה, אז התשובה, יש לי תשובה מאוד יפה בשבילך. בואי נדמיין ביחד, אני ואת, שאנחנו עכשיו בלב הים, ויש ספינה אחת, שבספינה הזאת נמצאים כל העולם כולו, בספינה הזאת, ספינה ענקית שיכולה להכיל את כל העולם כולו. ולך יש חדר, ולי יש חדר, ולכל אחד יש את החדר הפרטי שלו, עם המפתח שלו, ועם המנעול שלו, וכל אחד יש שם שירותי, ומקלחת, והכל, ומטבח, והכל, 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 וחדר, ומיטה, והכל יפה ומסודר. ולכל אחד יש את החדר שלו. ואת, יום אחד מחליטה, אחותי היקרה, שאת לוקחת איזה מברגה, איזה משהו, מתחילה לעשות חור בדופן של האונייה. עכשיו את עושה את החור ועושה את החור ועושה את החור. אני רוצה לשאול אותך שאלה צדיקה, אחותי היקרה. ברגע שאת עושה את החור, מה יקרה לספינה? מה יקרה לספינה? בוא נשאל ביחד. ייכנס מים. וכשייכנס מים לתוך הספינה, למרות שזה רק בחדר שלך, מה יקרה לכל הספינה? כל הספינה הזאת תשקע ותתבע בלב הים. אז אחותי היקרה, אנחנו, כשאנחנו באים לעולם, אנחנו צריכים לדעת שכל מעשה שאני עושה וכל פעולה כזו שאני עושה, בין ברוחני ובין בגשמי, משפיעה על כל העולם כולו. וכשאני שומרת על החדר שלי, נכון שזה הגוף שלך, נכון שאף אחד כביכול לא יכול להגיד לך מה לעשות, ואנחנו בדור המתקדם, אבל את צריכה לדעת אחותי שיש לך כוח לפעול בבריאה כולה, ויש לך כוח בעזרת השם בזכות זה שאת שומרת על הצניעות שלך, בזכות זה שאת עושה מעשה טוב, בעצם את מצילה את כל הספינה, את כל העולם כולו. אז ככה אנחנו צריכים לחשוב, אחיות יקרות. תדעו לכם, כל אחד צריך לשבת עם עצמו ולשאול שאלה אחת, כל אחת, למה באתי לעולם? למה באתי לעולם? אומרים
שהתשובה היא שכל סיבת היותי כאן בעולם זה כדי לעשות את רצון אבינו שבשמיים. אחד הדברים העיקריים שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני וממך כיהודיה, מה הוא רוצה? כן? על השאלה הזאת עונה מי? התורה הקדושה בפרשת קדושים. בה הקדוש ברוך הוא פונה אלינו ומבקש, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא פונה אל כל הדת בני ישראל, אל כל הדת בני ישראל בנות צדיקות, על כל אחת ואחת מאיתנו, ומה הוא מבקש? תהי קדושה. ואם אנחנו נשאל למה, כן? אם אנחנו נשאל למה, הקדוש ברוך הוא עונה על כך, כי קדוש אני השם אלוקיכם, אני אבא שלך ואני קדוש, אני הקדוש ברוך הוא ואת ביתי, וכיוון שאת הבת שלי, את מתבקשת להידמות לי ולהיות גם כן קדושה. בת ישראל בנות צדיקות היא בת של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואין זו איזה מליצה אלא ממש אמת פשוטה. עם ההורים הביולוגיים שלנו, עם אבא ואימא שלנו, שנתנו לנו את החלק הגשמי, את הגוף, והשם יתברך הוא זה שנתן לנו את החלק הרוחני שבנו את הנשמה. אז פונה אלינו הקדוש ברוך הוא אל עם ישראל, אל בת ישראל, אומר לך, בנים אתם להשם אלוקיכם. וכיוון שכך הדברים בנות צדיקות, אנחנו נדרשות להידמות לאבא שלנו במידותינו, ומה הוא קדוש, אף עלינו להיות הבנים קדושים. וכדי להמחיס זאת בנות צדיקות, נתאר לעצמנו שעכשיו אנחנו הולכים לפגוש את ביתו של הבבא סאלי הקדוש. איזה דמות של אישה היינו מצפים לראות בנות צדיקות? ודאי היינו מצפים לראות אישה צנועה ועדינה כל כך, שכל הליכותיה אומרות כבוד. ומדוע כך אנחנו מצפים? מכיוון שזו הבת של הבבא סאלי הקדוש, ואם האבא שלה כל כך צדיק וקדוש, אז הציפייה מהבת היא בהתאם. כך ועוד יותר אנחנו בנות ישראל הצדיקות מצוות להיות קדושות בעזרת השם ותאורות. אמנם אנחנו לא הבנות של הבבא סאלי הקדוש, זכותו תגן עלינו, אך אנחנו הבנות של אבא שבשמיים, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאין קדוש ממנו. אחותי הצדיקה, הימים של ימי הקיץ מתקרבים, כן? וברוך השם, כל טיפת בד שיצא מעלייך, ועוד פיסת בד, זה מה שמבדיל בינך לבין הקדוש ברוך הוא. זה מה שיבדיל אותך בינך לבין הישועה שלך. ואנחנו נמצאים בימים האלה שבעזרת השם, היצר הרע גובר, והיצר הרע בא ורוצה להפיל את האדם בכל רגע ורגע מחדש, בכל יום ובכל שנייה. הבא להורגך, השכם להורגו. את תשכימי להרוג את היצר הרע. בכל טיפת בת שיצא מעלייך, וכל זהה של מצווה ומסירות נפש שאת תמסרי בעזרת השם יתברך לאבא שבשמיים, בצניעות שלך, בקדושה שלך, בזה בעזרת השם את יכולה להכריע את כל הקף של כל העולם כולו, להציל עוד איזה חיה, להציל עוד איזה יהודי חולה. את לא יודעת מה הפעולה הקטנה הזאת שנראית לך קטנה, איך היא מחוללת בעזרת השם יתברך והופכת את כל העולמות ואת כל הרקיעים. והקדוש ברוך הוא שמח בזה, והקדוש ברוך הוא גאה בך, והקדוש ברוך הוא יהיה לך שמירה והגנה וסייעתא דשמיא וכל הטוב. אז אני מבקשת לכם בנות ישראל הצדיקות, כל מי שיכולה בעזרת השם, דווקא בימים האלה שאנחנו ככה לפני הגאולה ממש, בעזרת השם יתברך, לפני הגאולה ממש, עוד שנייה הגאולה מגיעה בעזרת השם יתברך, ומה שתפסנו ומה שלקחנו, תדעו לכם, לא יהיה זמן אחרת לשנות המעשים, כן? לא יהיה זמן אחרת. שהגאולה תגיע בעזרת השם והקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל, באיזה דרגה רוחנית שהגעת, זה הדרגה ששם תהיי. לא יהיה ניתן לשנות המעשים. אז כל כך הרבה שנים בילינו בחושך, בשינה, אז בוא נתעורר לאבא שבשמיים לעשות רצון אבינו שבשמיים. ובעזרת השם, בזכות זה שאנחנו נשמור על עצמנו צנועות וקדושות וטהורות בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא בזכות זה ישפיע על כל עם ישראל שפע, ברכה והצלחה וכל הטוב, ונזכה לגאולה שלמה. בזכות נשים צדקניות ניגלנו, ובזכותן עתידים להיגאל. שיהיה לכולם בשורות טובות וכל הישועות. הומה נפשי נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי.